שאול, בן 54, אב לאחד, גרוש. יימח שמה. מזה 3 חודשים מוכר למחלקתנו. שיחקתי בנוער של אשדוד, חשוב להזכיר. לפני כשבועיים החל לקבל טיפול ביולוגי חדשני. שבוע שעבר היה בבידוד. למה הוא היה בבידוד? חטפתי נשק לאחות, היא עצבנה אותי. רציתי לברוח. קואלס מפגד. מתלוצצי ברופאי, סתם. הוא היה בבידוד בגלל ספירות דם נמוכות, אבל מזה 3 ימים הוא נראה טוב, מרגיש טוב. נראה מעולה. מצוין. מה המשך הטיפול? כרגע הוא מטופל בטזוצין עד יום חמישי. היה לנו חשש לספסיס, אבל בגלל ירידות של לחץ דם, אבל פסלנו את זה. שלנו, הייתה לחץ דם. מה אורן? תרים את הקול, אתה מדבר לרצפה, אני פה מטר ממך לא שומע אותך. תעמוד זקור, תקרין ביטחון, תן לי להרגיש שאני בידיים טובות. שאול? לא, בפן הרפואי הוא אמר דברים נכונים, אין לי בעיה, אני מדבר על ההגשה. באמת אורן, ואני אומר אורן, אני מתכוון לכולכם. אתם לא יכולים להיכנס לחולה לחדר ככה עם עיניים. סליחה רגע, חסרי ביטחון, יש ציטומיצין, מה זה? אני מבין שאתם אחרי 76 שעות משמרת ואתם מותשים וזה בסדר גמור. אבל שאתם תהיו רופאים, יהיה לכם דברים יותר חמורים. אתם תצטרכו להיכנס לחולה ולהודיע לו שהוא מת. מה יהיה אז? קשת, הטלוויזיה של ישראל.